בדף, תמונה אמצעית, רואים אוטובוס שרוף. האוטובוס השרוף הזה נמצא בשטח מול שער יפו, מההתקפה של מאי, מהניסיון של מאי לפרוץ לעיר העתיקה. מאז הוא עומד שם, הוא עמד בתוך השטח המפורז, ורק אחרי 67 פינו אותו. ככלל תיקחו בחשבון שלאורך החומה היו בנויים המון בתים צמוד לחומה, כולל פה בהר ציון. הייתה בנייה צמודה לחומה. אחרי ששת הימים פשוט ניקו את כל הדברים האלה. פשוט ניקו את זה. כולל בין שער יפו וכיכר צהל לכיוון העירייה. אוקיי. יהודה ניסנמן, שאחר כך אני אספר על שם מי הוא נולד, על שם מי קוראים לו, שהיה האיש שעשה את ההיסטוריה, יספר קצת על, על מסע ה-D8 לירושלים. אפשר לנסוע? אפשר? כן. איך, פתאום הוא הופיע בן אדם? היה חסר מישהו, לא? אמר לי יוני שאפשר לנסוע. אוקיי. אז אני רק רמקול, אני לא מחליט. עכשיו, קוראים יהודה, ואני בששת הימים הייתי בפלוגת ההנדסה של חטיבה 10. לא, זה שלי. בבקשה. אני מגיע אחד. אני, הפלוגה שלי, אני לא יודע איך, אני הייתי מסופר לחטיבה 4, שחיברה את חטיבה 4 בכפר קאסם. ביום הראשון של המלחמה, לא יודע איך, אל תשאלו אותי, קיבלתי הוראה לעלות עם הטרקטור לירושלים. עליתי לירושלים ואני לא יודע מה לעשות עם עצמי, כי הפלוגה אמרו לי תוך כדי עלייה שהיא בדרך לרמת הגולן. ניגשתי לבנייני האומה, כאשר בנייני האומה ישבה פיקוד בנהל של ששת הימים, ופגשתי קצין בדרגת רב סרן מהנדסה, ואני שואל אותו, תגיד לי, מה אני עושה? הוא בא בחיבוקים עם שיקות, אתה מציל אותנו. אתה מהר לשער יפו, למה? זה היה ביום רביעי בבוקר, במקביל ליום רביעי בבוקר שהטנק נכנס בשער הריון וסתם, ואנחנו צריכים להכניס כוחות צבא לעיר העתיקה ולעזור לצנחנים. רצתי לעיר שער יפו, ועם הטרקטור, עם ה-D8, עם מי שיודע מה זה טרקטור בולדוזר כבד. הנה אנחנו נראה. טוב, אני עוצר פה שנייה. לא. בסדר. לא, אני מדבר. פה איפה שאתם עומדים כרגע, כל זה כבר שטח ההפקר היה. השטח ההפקר הזה היה מוזנח מ-48. כאשר הוא היה מלא בנפלים והיה לו פצצות של מרגבה ומוקשים ותחמושת מכל הסוגים את כל המינים. זה האזור הזה היה, ועכשיו תדמינו איך הוא נראה. אני חושב שיש לכם תמונות שאתם יכולים לראות בתמונות, אפילו איפה שהאוטובוס הצרוף אתם רואים את העזובה של השטח. עכשיו כשנעצור, ואני אסביר לכם על שער יפו, אני אסביר לכם בהמשך. לא, שער יפו זה כאן, רואים אותו. כן, אבל... בסדר, תמשיך. אתה לא יכול. מה? אתה אומר שאתה רוצה לעצור בצד פה, שאני אראה להם. מול, אנחנו נעצור בכיכר צהל, אי אפשר לעצור כאן. נכון, כיכר צהל, בסדר. כיכר צהל זה פה משמאל. נוסעים שמאלה, ימינה וימינה וחוזרים לכביש הזה. עכשיו בכניסה לכביש הזה יש תחנת אוטובוס. עד 48 עד 47 היה המרכז המסחרי של ירושלים. היו כאן בתי עסק של נוצרים ושל יהודים ושל מוסלמים. וזה בעיקר בגלל ששער יפו היה השער שחיבר את ירושלים עם יפו. וזה בעצם היה המרכז המסחרי. למרות שהרבה שנים דווקא שער שכם היה השער הראשי. בימי המנדט שער יפו זה השער הראשי של ירושלים, וכל המתחם הזה משני הצדדים שלנו
היה מתחם מסחרי של בתי מלון, בתי עסק סיטונאים, בתי עסק קמעונאים, בתי מגורים יחסית מעט מאוד, וכל זה בעצם היה עזוב בין 47 זה התחיל לעזב. בסוף הקרבות כמובן שלא אף אחד לא פתח כאן בית עסק, ובשכונה, שכונת ממילה, שהיה בעיקר, שהייתה בעיקר משמאלנו, גרו אלה שלא יכלו לשפר דיור. מי שלא יכול היה לשפר דיור הגיע לכאן. בתים מטיל אינפול, לא בכולם היו מים זורמים, לא בכולם היו שירותים ומקלחת, תנאי החיים היו מאוד קשים. לאט לאט הוציאו מפה אנשים לשכונות חדשות שבנו, בקטמונים, בקריית היובל ועוד. כל האזור הזה עמד הרוס עד שפרצה, עד אחרי מלחמת ששת הימים. עכשיו, האזור הזה שהיה לכאורה אזור גבול עד עכשיו, פתאום הופך להיות מרכז ירושלים. ואז מתחילים לתכנן עליו פתרונות מסחר ופתרונות מגורים. כאשר כל מה שמנסים לתכנן זה בעצם דברים לבעלי יכולת. והתוצאה זה מרכז הקניות הזה, שנדמה לי עלה 4 מיליארד שקל לבנות אותו, מיליארד דולר. היו עליו הרבה מאוד פשרות, זה מתחם של מסחר, מגורים ומלונאות, וכמובן מגרשי חנייה שלוקח 20 דקות להיכנס אליהם עכשיו. אפשר לגמרי רגע יותר? כמובן. בהמשך למה שמשה אמר, היה פה דבר שאנשים היו צריכים לראות את זה בעיניים בשביל להאמין. היה מקום שנקרא פה בתי טעונות. אני שבאתי עם הטרקטור וחיפרו אותי בקפה ובנשיקות, נרדתי לאחד הבתים, נבעלתי. פה ימינה? הסלון היה לכיוון החומה, שקי חול לכל האורך. תארו לכם שאתם גרים בסלון מזמינים אוכלים, כאשר לאורך הקיר יש שקי חול. לא נעים, בבקשה לא נעים. להוסיף על שקי החול, משרד הביטחון סיפק לכל הבתים תריסי פלדה שנסגרו ולא נפתחו. כל מי שהיו לו חלונות לכיוון העיר העתיקה קיבל תריסי פלדה, לא פתח אותם. עד 67 לא פתחו אותם. לירדנים היה חייל משוגע תורן שכל פעם היה יורה לתוך הבתים, לתוך החלונות. גם פה וגם במוסררה ובכל השכונות שהיו לאורך הקו העירוני. אתה צריך ברמזור הבא ימינה. מלון ממילה כאן בצד ימין. פה בצד ימין זה מלון ממילה. נחשב למלון טוב מאוד. יש לו מסעדה על הגג. תעלו לשם לכוס שתייה, אל תקנו אוכל. בסדר? הנה, קיבלתם טיפ. זהו, אנחנו עכשיו פונים ממינה, אתה יכול להתחיל לדבר. פה ימינה ויש תחנת אוטובוס. טרקטור עומד, עומד ליד חומה. זה רחוב ממילה, שכל הרחוב היה בנוי משבע חומות. אנשים הלכו בפנים, אז על מנת שלא יראו בהם, בנו שבע חומות, ואני את החומה הראשונה, הרסתי ואחרי זה הלכתי הביתה. הספיק לי. טוב, מה אתה רוצה שאני אסביר לכם? תן לי. באוטו? או שאתה רוצה ש... טוב, תראו, זוכרים? לא, אנחנו לא יורדים. זוכרים את הרחוב שעלינו? אז אני אסביר לכם. לרחוב הזה ירו. ואז בנו כאן פשוט חומות של 19 מטר גובה. חומות בטון מזוין, כדי לסגור את העיר מירי צלפים מצד שני. ובעצם מי שחילק את ירושלים לשניים הייתה מדינת ישראל, כי לא הייתה דרך אחרת להגן על האזרחים שלנו. אז בנו כאן בקצה רחוב שלמה, היום זה נקרא רחוב שלמה המלך,
ובנו בהמשך קטעי חומה, וגם למטה בנו קטעי חומה. פשוט בודדו. עכשיו, בין קטעי החומה והחומה עצמה, הייתה גדר, הייתה קונצרטינה, גדר טלטלית. זה היה שטח שהוא כאילו לא שייך לאף אחד. מי שייך על השטח הזה זה האום. זאת אומרת, מאיפה שאנחנו עומדים עד החומה זה הכל גדר. הכל, הבניין הזה היה בית מלון, מלון פאסט היה פה. שבחלק מהזמן היה הקונסוליה הנאצית. תחשבו שעל הבניין הזה התנוסס דגל עם צו קרץ. עד 39, מ-33 עד 39, מעל הבניין הזה היה דגל עם צו קרס. איך זה? עכשיו אני אסביר לכם על הפריצה עצמה ועל ספיחים שהיו לי באזור. כאשר אני הגעתי לשער, אחרי שמחלקת, מחלקת הנדסה, שהיו שם, היו פלצים, שפתחו לי את הגדרות, אני הורדתי את הסכין ואת כל הנפלים. אני גלגלתי הצידה, מה שהתפוצץ, התפוצץ, מה שלא, עשיתי דרך כניסה. כשאני הורדתי את החומה תוך כדי עבודה, אני לא יודע משום מה דתיים, שמעו שעומדי, שפרצו לעיר העתיקה, הם באו לא בהמוניהם, אבל הרבה. והכלי היחידי שאני הריתי בזמן מלחמה עם האוזי שלי זה היה באוויר על הדתיים. קודם כל הם הפריעו לי לעבוד, חלק מהם עלה על הנפלים ונקרטו להם רגליים לצערנו הרב וכל מיני פציעות. אחרי שאני הורדתי את החומה ונכנסתי פנימה, שכב שם ליגיונר, ופה אני קצת מספר מה הגיע ליבי, שכב ליגיונר הרוק בצד, והחבר'ה שלי אמרו לי, בוא נזרוק אותו לחפיר ואתה תחסה אותו. אמרתי להם על גופתי המתה. חייל, לא משנה מאיזה אויב או לא, ברגע שהוא חלל, הוא צריך להיקבר קבורה נכונה. הם קיבלו את זה והם העבירו את זה הלאה. הם החזירו את הליגיונר הלאה. עכשיו, שלי היה הפסקה כמה דקות, אני סקרן מטבעי. רצתי... אפשר לנסוע? אפשר לנסוע. רצתי... רמת רחל. איי. שנייה, עצור, עצור, שנייה, תן לו לרדת. מה? תן לו לרדת, הוא יורד כאן. תודה רבה לך. תודה רבה לכולם. בקיצור, שאני ירדתי מהטרקטור, הלכתי לראות את מגדל דוד. ביי. אני הראשון שנכנסתי במלחמה, תוך כדי המלחמה, למגדל דוד. רבותיי, חשכו עיניי. אני בתור ראשון דסה, אני מבין קצת. כל החדרים היו מלאים חומר נפץ, תחמושת, מוקשים, מה שאתם לא רוצים. אני מעריך שהיה שם 40-50 טון חומר נפץ. ומי שמבין בזה... תראה להם את שעה יפה, פה משמאל. איפה אני רואה? מצד שמאל, רואים אותו. מצד שמאל למעלה. יש כאלה שלא מכירים. טוב, אז אני אעצור שנייה. פה תסתכלו מצד שמאל. תן לי רגע, תן לי שנייה, שנייה. לא רואים אותו. חבר'ה, תסתכלו לפנים ושמאלה. תלכו לאורך החומה, אתם רואים את שער יפו. שער יפו זה המבנה המרובע שבולצת מהחומה. הפתח הגדול זה שער יפו. ומצודת דוד זה בדיוק מה שמאחוריו. אני לא פרצתי את שער יפו הקטן להולכי רגל הפלפש, פרצתי את השער הגדול לרכבים, להזרים כוחות כמה שיותר מהר שיעזבו לצנחנים. אבל אני אחזור עוד לנקודה הכאובה. ראיתי שם עשרות טונות חומר נפץ, ואני מעריך, אם היה פיצוץ קטן שם, העיר העתיקה הייתה נמחקת, זה בטוח. 50 טון לא הולך ברגל. אבל גם בעיר החדשה היה הרבה הרבה אי-נעימויות. הלכתי ישר לקצין הנדסה ואמרתי, שמע, יש חומר נפץ כך וכך, תתחילו לפעול. אז הוא אמר תודה רבה. וכמובן שבמשך הזמן
הם פינו את הכל מהשטח. אחרת, לא נעים היה. כל החדרים מסביב, אבל הם חומר נפץ. זהו, זה הסיפור שלי, ובזה סיימתי את מלחמת ששת הימים. המלחמות הבאות היו המשך, אבל זה סיפורים לאחר כך. אני רוצה לחדד רגע את הנקודה של, שהזכרתי אותה כשאנו באיש הר ציון, הבידוד של הר ציון מירושלים. מימיננו יש גיא, יש עמק, שהפכו אותו לבריכת הסולטן או בריכת הנחשים, כפי שהיה שמה בתנ"ך. כנראה שזה נקרא גם שדה הכובס. כנראה שפה גם היו עושים כביסה. זאת אומרת, עשו סכר על העמק, וכל המים שירדו במורד העמק יצרו בריכה שהתקיימה כאן עד סוף החורף. על הגדה הימנית של העמק בנו את משכנות שעננים ימין משה, ואת הבריכה הפכו לאולם הופעים, בריכת הסולטן. זה מה שמימיננו עכשיו. כאן היה עכשיו חוצות היוצר. כל שנה. עכשיו, הר ציון נמצא משמאלנו, ובעצם מי שיושב על החומה יכול לשלוט באש על הגישה להר ציון. עכשיו, כוחותינו יושבים בהר ציון ויש בעיה לתספק אותם. איך אנחנו בכל זאת מגיעים לשם? כי מצד אחד שכונת אבו תור, בצד שני, בהר שלפנינו, שולטת באש מצד אחד, מצד שני מהחומה שולטים באש. איך מתספקים? והפתרון היה פתרון כפול. מנהרה או תעלה חצובה בסלע ועם חיפוי ראש שנחצבה ונבנתה במעלה ההר, שתכף נראה אותה, ורכבל שהוביל מבית החולים הסקוטי למעלה. ביום הכבל היה על הרצפה, בלילה היו מותחים את הכבל, והעקרונית הייתה עושה הלוך ושוב. זה היה סודי ביותר בזמנו. זה היה סודי ביותר עד 68. רק ב-68 גילו את הסוד. אפשר לראות כבל את שני הדברים אנחנו נראה. תסתכלו עכשיו שמאלה, מאחורי השלט חופשי לעיר העתיקה. רואים את המנהרה? יש שם מנהרה בצד שמאל. כשנגיע ליד הרמזור תראו את זה. אתה רואה את רגע לרב קול, אני שוכחת לי משהו. שכחתי לספר לכם עוד אפיזודה קטנה. כשאני באתי בטרקטור, לפני שעוד התחלתי, מצד ימיני היה, אתם רואים, אוטובוס שרוף. אני בהתחלה חשבתי שהאוטובוס השרוף הזה זה היה אוטובוס של המקשר בזמנו, אבל כשעליתי בסקרנות פנימה לראות בצד ימין המושב היה מכשיר קשר שרוף, הבנתי שזה משהו שקשור לצבא. אז אני ישר שאלתי שן בא ומי זה שני, אני חייב לענות. אנחנו נפספס את הרכבת. לא, אתה ניצר. טוב, זה הסיפור שלי. תודה.